אני רוצה להגיד ברוכים הבאים. עכשיו, מה שזה פה כרגע זה מה שנקרא רסיטל בגרות. אפשר ללמוד 5 יחידות מתמטיקה, 5 יחידות זה, יש גם 5 יחידות בשירה, מה שנקרא שירה יפה. או גם עושה בטרומבון, אבל זה לא להיום. אז, ובכל המקצועות האלה מקבלים 5 יחידות, אחד מהדברים זה רסיטל בגרות, כלומר שצריך לתת קונצרט, שהוא מין קונצרט כזה חופשי, הוא לא קונצרט עם בוחנים או משהו כזה, כי שבוע אחרי זה יש את הבחינת דברים הבוחנים. אז זה מה שאור נותן היום. אז ברוכים הבאים לרסיטל הבגרות של אור, לשירה יפה, אני אבא שלו. מה שאני אנסה לעשות, מעבר לזה שזה קונצרט, אני אנסה להפוך את הקונצרט הזה גם למשהו מובן, קצת להדגיש את זה, אז טיפה להסביר מה שאנחנו שומעים, טיפה רקע, בלי לנסות שלא לשעמם יותר מדי. עכשיו, קודם כל אני צריך להודות כמובן לקונסרבטוריון למוזיקה על שם רובין, שמאפשר לנו לארח אתכם כאן בבניין היפה הזה, ואני רוצה להגיד תודה למורה שלו, מריטל הרמן, שעכשיו דיברה. שבלעדיו בכלל לא היינו כאן, ואור לא היה לומד לשתות בכושר בלעדיו, ואת המלווה בפסנתר, הגברת סופה יזרעאלי. עכשיו, היום כשאנחנו רוצים לשמוע קונצרט בארץ או בחו"ל, אז מה רוצים לשמוע? רוצים לשמוע את ריאנה, טיילור סוויפט, אולי ברונו מרס, אפילו ג'סטין ביבר, רחמנא ליצלן. אבל לפני 100 שנה גם כן היו נוסעים במיוחד להופעות, נכון? לא כולם, אבל למי שהיה כסף, היו נוסעים במיוחד. ומה חיפשו אז? חיפשו לשמוע אופרה, כי זה היה פעם הדבר הכי פופולרי. תראו מה ש100 שנים עושים. אני מדמיין איך חצי מכם אומרים עכשיו, וואו, איך נפלתי, חצי שעה אופרה עכשיו, אני מתעלם. אז רק רגע. קודם כל, אני רוצה להבטיח לכם שכמעט כולכם, כולל אני, הופכים לזמרי אופרה לפעמים. איך זה קורה? כשאנחנו מתעצבנים, אנחנו מרימים את הכל, צורכים ועושים תנועות בידיים, זה גם סוג של אופרה. עכשיו, ברצינות, אופרה זו צורת ביטוי מוזיקלית, בה משלבים שירה ומשחק. הדבר המיוחד באופרה זה שמשתמשים בה במקסימום היכולות של הקול, או בוא נגיד בהכי הרבה מהיכולות של הקול ביחס לכל צורה אחרת שמשתמשים בה. תחשבו על תיאטרון גדול. היום יש לנו מיקרופונים, מה שאנחנו רוצים, אבל תחשבו לפני לא כל כך מזמן. תיאטרון גדול, המון אנשים, אז אמר בלי מיקרופון, וכולם שומעים אותו. והזמר הזה מבחינתו, הוא בכלל לא חושב איך לדבר יותר חזק, הוא חושב איך לדבר יותר חלש, הוא חושב איך להנמיך את הקול, כי רק כשהקול חלש מספיק, אז יש גם מנגינה, והוא בעצם שולט בקול. אז אם אתם רוצים, אפשר להגיד שאופרה זה לצעוק, אבל עם סגנון המון טכניקה. ולוקח זמן רב ללמוד את הטכניקה הזאת, ובלי מורה מסורה כמו שיש לאור, אז אין מצב להצלחה. אז אופרה יש כבר 418 שנה, מאז ההתחלה באיטליה. בדרך השירה של אור, אני אנסה להכניס קצת, להסביר קצת מהשינויים שעברה האופרה מההתחלה ועד ימינו. והשינויים הם משמעותיים. אז הנושא של 4 השירים הראשונים יוצא נחמד, זה אהבל. מטומטמים, זה הנושא של 4 השירים האלה. האהבל הראשון שלנו הוא מלפני 300 שנה. מיד נשמע למה הוא טיפש, אבל לפני כן מילה על התקופה שלו. התקופה היא בין השנים 1600 ל-1950, נקראת תקופת הברוק במוזיקה. בתקופה הזאת המוזיקה מורכבת ומקושטת מאוד. זה לא פשוט להקשיב לזה, אבל אין בה רגשות בכלל במוזיקה בתקופה. על הטיפש הראשון שלנו כתב יוהאן סבסטיאן באך. כן, זה היה באך המפורסם, אבל בתחילת הדרך שלו. הטיפש הוא הזמר, זהו זמר מאוד דתי, שרוצה לתת לישו מתנה ליום הולדתו בחג המולד. אבל הטיפש רוצה שהמתנה תהיה גם מכובדת וגם משמחת. אז הוא וחושב, ולא מצליח למצוא משהו מתאים. וכך החג המולד שלו הופך משמח לעצוב. טמבל.
אז השיר הוא בגרמנית, מתוך קנטטה 142 של באך, או